שלום חברים, אני גאה להציג את הסיילקס 700 הראשונים שהרכבנו בישראל. מדובר על דגם הגרבל החדש של מרידה. כאן מדובר על גרסת ה-700, שהיא גרסה שמגיעה עם שלדת אלומיניום מעוצבת וקלה, מזלג קרבון, מערכת אולטגרה מלאה, הכוללת גם כמובן בלמי דיסק הידראוליים, סט גלגלים של פולקרום, הרייסינג אקספרט שמיועדים לגרבל כמובן, צמיגי מקסיס בחתך 700/35, לאופניים אין שום בעיה גם לקבל צמיגים ברוחב 40 אם רוצים. שימו לב, לאופניים נקודות עיגון לתיקים, וקיים גם תיק ייעודי של מרידה שיכול להתלבש על שני הצדדים של המזלג. כמובן שקיים גם מקום למתקן בקבוק, לעוד מתקן בקבוק, ואם צריך עוד מתקן בקבוק. כמובן שניתן להרכיב גם סבל ותיק וקף אחורי למי שרוצה להפוך את האופניים לאופני טורינג. האופניים מגיעים עם ציר 12 מאחור וציר 12 מלפנים. שימו לב לבלמי האולטגרה, לקליפרים שמגיעים עם רפידות מעובררות, כידון גרבל רחב עם מפתח רחב יותר בחלקו התחתון מאשר כידון כביש, ידיות הילוכים אולטגרה, ושימו לב לאחד הפיצ'רים המעניינים ביותר הקיימים בזוג הזה ובכלל בעיצוב כל הסיילקסים, הוא גובה אורך ציר ההיגוי. בעוד בהרבה זוגות קרבל כדי להגיע ל כידון גבוה אנחנו נמצא המון המון ספייסרים, כאן כמות הספייסרים מאוד קטנה, השילדה נמצאת בסלופינג, בזווית יחסית גדולה, כדי למעשה ליצור מרווח מפסע גדול, אך מצד שני כדי לייצר בשטח איגוי יציב וכידון יחסית קשוח עם מינימום ספייסרים באזור ציר האיגוי. שלדת האלומיניום מרותכת באופן יפה עם ריתוחים חלקים ונעים, וכל מה שאמרנו כרגע עם מערכת אולטגרה מלאה. שימו לב למחיר, המחיר הוא 7,698 שקל לחבר מועדון רוזן ומינץ, וזהו הדגם היקר. קיים דגם זול יותר, הסיילקס 400, שמחירו לחבר מועדון עם מערכות 105, וגם שם ברקסים הידראולים ושלדה זהה, יורד אל מתחת ה-6,000 שקלים. אך כאן מקבלים מערכת אולטגרה מלאה, בלמי דיסק הידראולים, וכל זה במחיר סופר אטרקטיבי למתחרים. אין משהו דומה המציע מחיר אטרקטיבי שכזה, ובטח גם טכנולוגיה, כי מדובר באמת שלדה שבתחום הגרבל אמורה לפרוץ את הדרך לאופני הגרבל שתראו אותם כרגע גם בחברות אחרות. טופ טיוב מאוד מאוד קיצוני, הד טיוב צינור היגוי ארוך, מזלי קרבון עם נקודות עיגון לתיקים, בהמשך השנה גם יגיעו דגמי קרבון מלא. מרידה סיילקס 700 בכל סניפי הרשת ברוזן ומינץ, פרטים נוספים בסניפים.